טוב, זה אנחנו הולכות. גלידה פיצוץ. אני יכולה להגיד פיצוצים במקדונלדס, בואו איתנו, כי משלמים אותנו. אני הכי מקלחת, היא הכי מקלחת, חפפנו. בגלל זה, מה אני עשיתי? מה אני עשיתי? אנחנו יוצאות על הסבתא שלנו, ועוד מעט אבא שלנו אוסף אותנו, ואני עשיתי לעצמי קוקו גבוה, סבתא שהייתה לעצמה, אני עשיתי לעצמי, לא עשו לי. בואו איתנו. עוד מעט אני אגיד לכם שאני חוזרת אליכם אחרי שנגיע טוב. אני כל כך כואב שאתם לא יכולים לראות. שלום חמוד, מה קורה? אני לא מפחדת מחתולים, אני מתה על חיות, פשוט הוא נראה כאילו, הוא מסתכל עליי כאילו עכשיו הוא עומד קפוצה. אל תתייחסו ללה כזה כי הוא מזמן, הוא מתקלף לי כבר. והיה לי ציפורניים ארוכות, אבל גזרתי את עצמי ממש קצרות ברע מות. טוק טק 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 טק. מי אני מראה אותך? מישהו להגיד שלום. אוקיי. אני לא אראה אותה, אבל אם אתם רואים את הרגליים האלה, זאת הארצה שלי שהולכת איתנו למקדונלדס, לא ממומן. אנחנו הולכות לגלידת פיצוץ. אין לי מושג, תקשיבו, תכתבו בתגובות, תגידו לנו בתגובות איזה גלידה אתם אוהבים, סבבה? בגלידת פיצוץ, אם טעמתם פעם, או שאף פעם לא טעמתם, אם טעמתם כמה פעמים טעמתם, או אם לא זוכרים, אז תכתבו שאתם לא זוכרים כמה פעמים טעמתם, ואם כן, תגידו מה פעם אהוב עליכם. היא מכניסה כל מיני דברים, פעם כל מיני עשתה, היא בחרה פעמיים אוריאו ופעם אחת עדשים, אני עשיתי את האוריאו הרגיל, כי במתי שאין את האוריאו הרגיל ויש לה לבחור תוספות, אז אני עושה, ויש, מתי לבחור רק 3 תוספות, אז אני בוחרת אוריאו, 6 פעמים אוריאו. לא יודעת, אני אכלתי די הרבה פעמים גלידת פיצוץ, לא מלא, אבל אכלתי די הרבה פעמים גלידת פיצוץ, ואני... אבל את אכלתי יותר ממני. כן, אכלתי, אולי אכלתי בפעם אחת יותר ממנה, רק בפעם אחת. אני שלא זוכרים במקום, קיצר, אף פעם לא טעמתי שום טעם אחר של גלידת פיצוץ. נכון, זה היה פעם אחת. רק פעם אחת אכלתי יותר ממנה. אני כל הזמן אוריאו. אף פעם בחיים לא טעמתי אותם אחרת. תגידו לי אם זה טעים, תחשבו לי איזה טעם אתם ממליצים לי לטעום חוץ מאוריאו. טעמתי רק אוריאו. היא שמה אוריאו ומוסיפה את זה דברים, ואין דבר